תקשיבי, אני רוצה שתעזבי אותי. אני יכול שתעזבי אותי. בסדר. חזרנו למשרד וכבר לא היה אף אחד באגף. והזדענו. היה נורא. נורא. מה דומה בין מה שקרה לבין המוות של אבא שלך? השפלה. היינו ביחד כשזה קרה. לקח אותי לאכול גלידה. אני קמתי לרגע, לקנות לי עוד גלידה. אחרי רגע הוא שוכב מת מתחת למשאית. עזבתי את הבית. תהיה מלחמה על איתי. אורנה התפטרה, אתה יודע? העדיפה אותך על סידר? תמיד יהיו עוד סידרים. זה די נוח שתמיד יהיו עוד סידרים. נוח? מה נוח בזה? נוח לך לקנא בהם מאשר להתאמץ להצליח בעצמך. להגשים את החלומות שלך. שלום. שלום עובד. מה? הולכים לשתוק כל הפגישה? טוב, תשמע, אנחנו באנו כאן לסגור עניין. דיברנו על זה והחלטנו שאנחנו מתגרשים. באנו כדי שתעזור לנו לסגור את זה בצורה תורבתת. לבד אנחנו פשוט ניסינו לדבר כמו בני אדם, אבל תוך שנייה זה התפוצץ. לא יאמן. לא מצליחים לחיות ביחד כמו שצריך ולא מסוגלים להתגרש כמו שצריך. מה זה להתגרש כמו שצריך? כנראה שאנחנו לא יודעים, לא? אמרתי לך, בשביל זה אנחנו פה. ספרו לי על השיחה שלכם. התחלתם לדבר ואז... פתאום את שותקת? היית צריך לראות איך הצווחך שלשום. הייתי בטוח שעוד שני ישלחו משטרה. אז לא ממש הספקתם לדבר? לא. היא ישר התחילה לצרוח. פשוט אי אפשר להוציא מילה מהפה לידה. חתיכת היסטריה. לפני שנפגשנו, הרצתי לעצמי בראש את כל מה שאני רוצה להגיד לה, והחלטתי שאני דווקא יבוא מאוד רגוע. אבל זה רק הטריף אותה. בסוף נכנסתי לזה, ואז שנינו, אתה יודע, עמדנו כמו איזה שני פסיכים וצרחנו. שני פסיכים. נו, אז גם כשאתם מחליטים להתגרש, אתם לא נרגעים, אה? כן, אה? אתה אמרת שאנחנו נמשיך להריב עד הקבר. כנראה שלא. אבל למה אתם לא נרגעים?
בטח חשבתם שתהיה איזו רגיעה בעקבות החלטה להיפרד, לא? אני לא יודע, אחרי כל המאבקים והקשיים שעברתם, אפשר היה לקוות שתצנח עליכם איזו שלווה, אפילו לרגע. שלווים כמו שני ארסים שרבים על חניה. על מה רבתם בעצם? על מה לא? אמרתי לה שאני רוצה את הבית. היא אמרה בכיף. אמרתי לה שבגלל שהיא מרוויחה הרבה יותר ממני, אני לא יודע כמה מזונות אני אשלם לה. היא אמרה גם בסדר. ואז אמרתי לה שאני גם לא יודע אם אני צריך לשלם מזונות, כי אני רוצה משמורת מלאה על איתי. אני אמרתי לה שאני לא משאיר אצלה את הילד. מספיק נזק היא גרמה לו. מה את מחייכת? משהו מצחיק אותך? יופי, תשבי ותשתקי. את לא שפויה, את יודעת? או שאת צורחת כמו מטורפת, או שאת לא מוציאה מילה מהפה. לא אתן לך לקחת אותו ממני, תשכח מזה. מה את אומרת? באמת תודה רבה שפתחת את הפה שלך. אם זה מה שיש לך להגיד, אולי באמת עדיף שתסתמי. אתם יודעים, חשבתי עליכם הרבה בשבוע האחרון. כן? מה חשבת? משום מה לא חשבתי שזה מה שיקרה לכם, שתתגרשו. טיפלתי פעם בזוג שהחליט להתגרש. הגבר כבר סיפר על זה לכל המשפחה ולכל החברים. בשלב מסוים התעוררו בו ספקות לגבי המהלך. אבל הוא הרגיש שבגלל שהוא סיפר לכולם זה כבר מאוחר מדי. אולי אני טועה, אבל יש לי תחושה שבאתם לכאן היום כי יש לכם ספקות. אין לנו שום ספקות. אנחנו פשוט לא מצליחים להסכים על כלום. הסכמתם לזה שאתם באים לכאן? נו? אני מנסה להבין למה לא פניתם לעורכי דין. למה באתם לכאן? מי אמר לך שלא פנינו? בכל זאת באתם. הסכמתם לזה שאתם באים לכאן. אתה עוד פעם עושה את זה. כמו אז עם ההיריון. גם אז באנו עם בעיה ספציפית, ואתה אמרת לנו שהבעיה זה היחסים שלנו. עכשיו אתה אומר לנו שהבעיה שלנו לא איך להתגרש, אלא אם אנחנו בכלל רוצים להתגרש, או צריכים להתגרש. תשמע, אורנה ואני מסכימים רק על דבר אחד, אנחנו רוצים להתגרש. אז אין שום טעם שתנסה עכשיו לשכנע אותנו ההפך. פשוט רוצה לגמור עם זה ולהמשיך הלאה. הלאה לאן? לא יודעת. אין לי מושג. רק לגמור עם הסיוט הזה כבר. נגיד זה שהוא מאשים אותי שאני הרסתי לו את החיים ואני הפכתי אותו ללוזר ולאפס, עכשיו הוא מנסה להגיד שזה מה שאני עושה גם לאיתי? שאני לא יכולה להיות אימא, שצריך להציל את איתי ממני? אתה מבין כמה נמוך הוא יורד? כמו ילד קטן. אני פגעתי בו, עכשיו הוא רוצה לפגוע בי בחזרה, להשתמש בדבר הכי נמוך, הכי כואב. רוצה לקחת ילד קטן מאמא שלו רק כדי לפגוע בי? הוא אומר שהוא חושב על איתי. אתה רוצה לדעת מה זה לוזר? זה לוזר. לוזר? את עשית ממני לוזר. אני לא הייתי כזה שנפגשנו. היו לי שאיפות בחיים, ואת בשנייה הפכת אותי למגדל בהמות קטן. אני לא אתן לך לעשות דבר כזה לאיתי. נראה לך שיש לנו ספקות? אתה שומע איך הוא מדבר אליי? מה הוא חושב עליי? צדק מה שהוא אמר לך קודם, אתה מנסה להשאיר אותנו ביחד. אני לא מבינה מאיפה אתה מביא את זה, איפה היית בחודשים האחרונים? אתה רואה אותנו בכלל? לא, אתה שהתבלבלת בין כל המטופלים שלך, התכוונת להגיד את זה לאיזה זוג אחר או שאני לא יודעת מה. גם אתה מתגרש? אשתך החליטה לעזוב אותך? אם יש לך בעיות בנישואים שלך, תפתור אותם. אל תדחוף לי אותם לחיים שלי. אתה לא רוצה להיפרד מאשתך, אל תיפרד, תעזוב אותנו בשקט. אז הנה שוב אתם מסכימים על משהו. אתם מסכימים על זה שאני אומר לכם לא להתגרש, נכון? אבל כל מה שאני אמרתי זה שבאתם לכאן עם ספקות. שמעתם אותי אומר לכם לא להתגרש? כי אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי לכם לא להיפרד. אני פשוט אומר לכם לבדוק את עצמכם.
אתה באמת חושב שאתה צריך להציל את איתי מאורנה? כן. מה היא יכולה לעשות לו? מה שעשתה לי. השאירה אותי תקוע. אבל בשבוע שעבר דיברנו על זה שאולי גם לך היה חלק בזה, לא? שאולי אתה לא נתת לעצמך להתקדם וזה התאים לאורנה? תנסה לדמיין לרגע מה יקרה בעתיד. אחרי הפרידה, מה אתה עושה? אני יודע. קודם כל אני אשים את עצמי פעם ראשונה במקום הראשון. אחרי הרבה זמן אני נדאג לעצמי. לא יודע, אני חשבתי גם לקחת קורס במנהל עסקים. אולי אני אגמור לשפץ ולבנות את החווה, למה את מזלזלת בזה? אני רוצה להתפתח. וזה לא רק בשבילי. אני בניגוד אלייך רואה גם את איתה כשאני חושב על העתיד, אני עושה את זה גם בשבילו. ומה עצר אותך כל השנים מלשים את עצמך במקום ראשון? היא? איך היא עשתה את זה? אתה לא רואה את התגובות שלה? פחדתי שהיא תצחק עליי. על הלוזה. הרוב הסיכויים שהייתי נכשל. אף פעם לא הייתי תלמיד טוב, זאת עובדה. עשיתי כמה דברים בחיים שלי, אבל אף אחד מהם לא היה הצלחה מסחררת. ואתה יודע מה? שאלת איך אני מדמיין את העתיד שלי? אני מדמיין שבלעדיה אני מצליח. אז רק לבד אתה יכול להצליח? אולי. אולי אני באמת צריך להישאר לבד. נראה לי שרק ככה יהיה לי באמת טוב. אם היית צריך לתאר עכשיו מישהי שכן היה לך טוב איתה, איך היית מתאר אותה? זה פרחה שתרוץ אחריו, זה תריץ ליד משהו דורך עליה. זה מה שאת צריכה. אני בסך הכל צריך מישהי שתפרגן לי, זה הכל. אני לא צריך שיעריץ אותי. אם הייתי רוצה שירדפו אחריי, נראה לך שהייתי נשאר איתך 10 שנים, אני צריך מישהי שתאהב אותי, זה הכל. שתרצה לראות אותי מצליח, שלא תיתן לי להרגיש כל הזמן שהיא מתביישת בי ושאני לא יכול לפתוח בה. פעם חשבתי שזאת את. איך את מדמיינת את עצמך אחרי הגירושין? לא יודעת. לא מצליחה לראות את העתיד כרגע. לא מצליחה לחשוב על כלום. רק על איתי ולך החיים שלו נהרסים. חלמתי עליו הלילה. הוא עמד מחוץ לבית ובכה. הוא היה נורא קטן ביחס לבית, ממש פצפון. בגדים היו נורא גדולים עליו, הוא ניסה לפתוח את הדלת והוא לא הצליח להגיע לידית. זה מה שנראה כל היום מול העיניים. כבר נורא מגעגע למיכאל, אפילו שהוא רואה אותו כל יום. לפני שהוא נרדם בערב, הוא שואל אותי איפה אבא, אז כל פעם נמצא לו איזה משהו אחר. זה שובר לי את הלב כל פעם מחדש. נשבר לי הלב שצריכה לשקר אותו. יש לך עכשיו הזדמנות לפתוח פרק חדש בחיים. מה את עושה? אני יכול להגיד לך, תתחתן עם סידר המצליחה, תהפוך גם אותו ללוזר, תבגוד בו עם איזה סידר חדש, ותמשיך עם הלופ הזה עד היום האחרון שלה. ככה את מדמיינת את העתיד שלך? זה להתחתן עם סידר, אני לא סובלת אותו. הוא גרם לי לשנוא את עצמי. גרם לי להרגיש כמו איזו זונה מסריחה ומלוכלכת.
לא צריכה עוד אחד כזה, יש לי אחד כזה כבר בבית. אז מה כן היית מחפש בבן זוג עכשיו? הלוואי והייתי יודעת, היה נחסך ממני כל הסבל הזה. בכל זאת, קחי לך רגע ותחשבי על העתיד הרחוק. איך את מדמיינת את גבר חלומותייך? מה, פרינס צ'ארמינג? אני חושבת שאני צריכה מישהו בגובה העיניים שלי. מישהו חם, מצחיק. לא איזה מתוסכל, ממורמר, קנאי אובססיבי שרודף אחרי כל הזמן. מישהו שלא נכנע עם קצת קשה. מישהו שעושה משהו עם עצמו. והכי חשוב, שאוהב את איתי, שידאג לו, שאוהב אותו. אז עכשיו אני לא אבא טוב לאיתי. אני אף פעם לא אמרתי דבר כזה. אני חושבת שאתה אבא מדהים. אתה אמרת שאני לא אמא טובה. אתה אמרתי דבר כזה. כל הזמן. אתה תגיד שאני מדמיינת את זה? אני לא אמרתי שאת אמא לא אז טובה. למה אתה רוצה לקחת לי אותו? כי אני מפחד שתעשי לו מה שעשית לי. נו, עוד פעם. אתה מוכן להסביר לי איך בגללי לא התקדמת בחיים? מתממת. למה אני מתממת? אני אמרתי לך פעם לא ללכת ללמוד? אמרתי לך לא לבנות את החווה? מה אתה רוצה ממני? כשנכנסת להיריון, לא אמרת לי לחכות עם הבנייה? מיך, תקשיב לעצמך, אנחנו 10 שנים ביחד. יכולת לבנות כבר 100 חוות ולהיות פרופסור. מה זה קשור אליי? כל מה שהייתי צריך זה התחלה, נכון? אוקיי, תסביר לי איך זה שאמא שלי לא נתנה לך הלוואה, קשור לאיתי. זה לא אמא שלך, זה את. את אמרת שאי אפשר לקחת כי את לומדת, כי את עובדת, כי את אני לא יודע מה. אם היית מאמינה בזה, אז אולי זה היה קורה. את פשוט לא האמנת שאני יכול. ובדיוק ככה זה קשור לאיתי. אז זאת הבעיה שלך, שאני לא מאמינה באיתי? אתה לא באמת חושב ככה, נכון? בבקשה תגיד לי שאתה לא חושב ככה. אז רק בי את לא מאמינה. אתה לא מפסיק לרחם על עצמך. מה אני אשמה שיש לי קריירה? מה אני אשמה שהלכתי ללמוד? מה זה תשמעתי שהלכת והזדיינת עם סידר? מה זה תשמעתי? מה את שותקת עכשיו? למה אתה חושב שהיא בגדה בך? מה לא ברור? אני לא מספיק טוב בשבילה, אז היא הולכת ומזדיינת עם המנכ"ל. כן? למה לא בגדתי בך 10 שנים? מי אמר שלא בגדת? אני אמרתי, לא שמעת? אני חושב שזה בדיוק להפך. אני חושב שהיא בגדה בך כי היא לא מרגישה שהיא מספיק שווה. עובדה שמה שקרה שם זה שהיא גרמה לעצמה להרגיש מלוכלכת ועלובה בעיני עצמה. כל זה קורה ככה כמה ימים אחרי שאתה נשבעת כאן, ואמרת לה כמה אתה צריך אותה, כמה אתה אוהב אותה. אתה לא רואה את הקשר? היא לא מרגישה שמגיעה לה כל האהבה הזאת, אז היא מנסה להרוס. אבל מה זה פותר? מה זה פותר? מה זה מעניין אותי למה היא עשתה את זה? אתה יכול לנתח עד מחר למה היא עשתה את זה, מה היא עשתה את זה. זה לא אתה שנשאר בסוף עם הבגידה, נכון? מי נשאר עם הבגידה? אני, מי? מה איתי? לך מגיע! שניכם נשארים עם הבגידה. בגידה זה משהו שתמיד קורה לזוג, לא לאחד מבני הזוג. זה משהו שקורה לזוגיות. ראובן, אתה לא מקשיב, אנחנו לא נשארים עם הבגידה, אנחנו מתגרשים. אז בגלל הבגידה אתם מתגרשים. ברור. אתם שניכם קורבנות של הבגידה הזאת. שניכם. אם תצליח לרגע לצאת מהמקום של הקורבן, תוכל לראות זה. אתה כל כך שבוי במקום הזה של הלוזר, שלקחו לו את הקריירה, שבגדו בו. ובדיוק כמו שקשה לך לראות את החלק שלך בזה, שלא הגשמת את עצמך, בדיוק במקום הזה קשה לך לראות את החולשה של אורנה. אם היית יוצא לרגע מהתפקיד הזה, היית רואה את הבגידה הזאת בצורה אחרת. בסדר. אתה רואה רק את אורנה החזקה ואת עצמך כחלש.
אם היית רואה את הכוח שלך... איזה כוח? מה כוח? איפה אתה רואה פה כוח? אני לא מבין אותך, ראובן. מה, איזה כוח? בזה שהיא הולכת ומזדהנת מאחורי הגב שלי? מה פה כוח? מה היא עושה כאן? מה אורנה עושה כאן? זה יהיה מאוד חבל שתעזוב את הניסויים האלה רק בגלל שאתה מרגיש קורבן ואתה לא רואה איפה היא צריכה אותך, איפה היא חלשה, מרגישה בעצמה חסרת ערך. אם היית רואה את זה, היית רואה כמה אתה חשוב בקשר הזה ולא מיותר כמו שאתה מרגיש. למה אני לא מיותר? למה אני לא מיותר? כדי שהיא תרגיש חזקה ליד הלוזר שלה? זה הכוח שלי? לא. הכוח שלך זה לסלוח לה. היא כל כך צריכה מישהו שיסלח לה, שיתאר אותה. יתאר? על מה? על מה יתאר? מישהו שינקה כבר את הלכלוך של הגלידה. אני לא מבין מה אתה אומר. אני לא מבין את הקשר בין המוות של אבא של אורנה לבגידה, אני פשוט לא מבין. מאז המוות היא סוחבת האשמה, ומאז היא מרגישה מלוכלכת. במקום לראות את אורנה כמו שהיא היום, תדמיין לעצמך ילדה שמנה שהולכת לקנות לעצמה עוד גלידה, ואבא שלה מת לה מול העיניים. הלכלוך הזה של הגלידה נדבק לכל החיים, ולך יש את הכוח לנקות אותה. לסידר אין את הכוח הזה. כשאמרת כאן כמה אתה אוהב אותה, היא לא יכלה להכיל את זה. אתה זוכר מה אמרת אז כשהיא סיפרה כאן בבכי על הבגידה? שאתה מרחם עליה. שאתה מרחם עליה שהלכה והרחיבה לעצמה ככה. איך אתה לא רואה כמה היא צריכה את הסליחה שלך? אולי ככה היא תוכל סוף סוף לסלוח לעצמה. ואז מה? מה? לא יודע. רק חשוב לי שתבין כמה כוח יש לך בקשר שלכם, זה הכל. אני לא אומר שום דבר אחר לגבי העתיד. רק חשוב לי שלא תרגיש מיותר בקשר הזה, כי אתה לא, ממש לא. אתם יודעים, אני מקשיב לכם ואני שומע שהפרידה הזאת שמתקרבת מובילה אתכם ללקיחת אחריות על החיים שלכם. אתה רוצה לבנות את עצמך מחדש, ואת רוצה להפסיק לשנוא את עצמך. זה נשמע טוב התהליך הזה. מה שאני מנסה להבין זה, למה אתם כל כך מבוהלים? העתיד נשמע ורוד. למה אתם ממשיכים לריב כמו שני ערסים שרבים על חנייה? מה מחבר אתכם כל כך חזק? מה כל כך חי בקשר שלכם? אולי אתם יכולים לעבור את התהליך הזה בתוך הזוגיות? להשתנות בתוכה? למה זה בלתי אפשרי? אולי יש דברים שאי אפשר לעבור בזוג. כנראה שיש דברים שצריך לעשות לבד, לעבור לבד. זה באמת לא קל. זה תהליך ארוך וקשה. אבל כשעושים את זה לבד, נשארים לבד. הרבה יותר קשה לעשות את זה בתוך הזוגיות. השאלה היא על מה מוותרים בדרך. על 10 שנים יחד? על ילד? על אהבה? אתה יודע, אני לא... גם אני לא.
מה אתה גם לא? אני גם לא רואה את זה קורה. זה לא משנה. מה שהתחלתי להגיד לך זה רציתי להגיד לך שאני כן רואה אותך מצליח בלעדיי. אני כן חושבת שאתה מוכשר. אני חושבת שאם באמת תרצה משהו, אתה באמת יכול להשיג כל מה שאתה רוצה. מצטער, אני צריך ללכת לשירותים. אורנה? מה קורה? מותשת. אני נורא מפחדת. בחיים שלא פחדתי ככה. כל כך מבולבלת. את יכולה לנסות לדמיין לרגע מה עובר למיכאל בראש עכשיו? את יכולה להסתכל על מיכאל לרגע? את יכולה לנסות? לא צריכה להסתכל, אני יודעת מה אני אראה שם. מה תראי? אותי? נראה את עצמי אישה פתטית, בוגדת, עלובה. זה בעיניים שלך. זה מה שאת רואה. תסתכלי עליו, מה הוא רואה? אני אשאיר אתכם לבד כמה דקות, שקט, טוב?